אנחנו נפתור שאלות ככה שרצות ברשת, באינטרנט, וניתן להם דגש, כי הרבה שואלים אותי את השאלות האלה. זה שאלות הכנה לצו ראשון. תלמידים שיצאו מצו ראשון טוענים שאלה השאלות שהם ראו. בסדר? ונפתור אותם. בסדר? נפתור אותם. שימו לב, זה גם, יש פה, אני מראה לכם טיפים. לא, אנחנו לא הולכים לבנות משוואות. חברים, 3 יחידות, 4 יחידות, 5 יחידות, כולם פה. זה לא מבחן למתמטיקאים. אבל צריך לדעת כלים אלמנטריים, וצריך לדעת להשתמש בכלים בסיסיים. בסדר? אז לא הולכים ללמוד פה מתמטיקה, לא הולכים לחשב משהו ומנוסחה ולבנות משוואות בשני נעלמים ולפתור אותם. אני ראיתי באינטרנט איך פותרים את השאלות האלה, כל מיני תלמידים כנראה, שהם בונים 2 משוואות, 2 נעלמים, או עושים אחוזים ועוד 170% לחלק לזה וזה וזה, עד שמגיעים לפתרון. זה לא העניין פה, כי אני יכול לעשות את זה ולא יישאר לי זמן לפתור את השאלות. אז בואו לאט לאט נסתכל. שימו לב שגם אני כותב את השאלות בצורה מוזרה. פה יש תשובות, פה אין תשובות. רק התשובה הנכונה. כן? פה אני ארשום את התשובה. אז בואו נתחיל. נעשה ככה סטים של כמה שאלות. אוקיי. השאלות פה למטה. תוכלו לו... או תבקשו ממני או שתראו אותם פה למטה. אפשר לראות אותם. ישנם מרצפת 20 על 20 סנטימטר. ככה כותבים. מרצפת 20 על 20. אוקיי? המרצפות שאתם רואים בכל רצפה כזו שמרצפים אותה. 20 על 20 זה אומר את המידה שלה. כלומר, זה ריבוע. 20 על 20. זה הגודל שלה. אני ארשום. 20 על 20 סנטימטר. כמה כאלה יצטרכו כדי למלא שטח? שכחתי. למלא שטח של 4 על 5 מטרים. 4 מטר על 5 מטר. אני 5 על 4. אז זה עד פה הבנת השאלה, מה זה רוצה, מה אומרת השאלה. כמה מרצפות כאלה אני צריך כדי להכניס לשטח כזה? תראו, אנחנו צריכים לדבר ביחידות, באותם יחידות. אני אראה את השאלה הזו בכמה דרכים. בכמה יחידות, באותם יחידות. זאת אומרת, אי אפשר לדבר גם בסנטימטרים וגם במטרים. ולכן רצוי להפוך את המטרים לסנטימטרים, ולא את הסנטימטרים למטרים. כשאני הופך מסנטימטר למטר, אני צריך לחלק ב-100, אבל כשאני הופך ממטר לסנטימטר, אז אני אכפול ב-100, ונוח לנו כל הכפולות האלה, כפול 100, כפול 10. בסדר? אז זה יהיה 500 סנטימטר, וזה 400 סנטימטר. כפלתי ב-100, הוספתי 2 אפסים. עכשיו, אני אחשב מה השטח של המגרש הזה, כל השטח, ואז אני אראה כמה כאלה אני צריך להכניס. איך מחשבים שטח? זה שטח... זה אמור להיות שטח מלבני, אולי אני הייתי מוסיף את זה. שטח מלבני של 4 על 5, מזה אני מבין שזה מלבני. אז איך מחשבים שטח? אורך כפול רוחב. לא משנה, זו כפול זו, צלע כפול צלע. לא צריך לגרור את כל האפסים שאתם עושים דברים כאלה. כן? כשאתם רואים מספרים עם אפסים, תעשו 4 כפול 5, זה 20. ואז תוסיפו את כל האפסים אחר כך. כמה אפסים יש לנו? 4. עוד פעם, 4 כפול 5 זה 20. ויש 2 אפסים פה, 2 אפסים פה, הוספתי אותם. זה 20 ועוד 4 אפסים אחריו. זה שטח המגרש. כל אלה אני כאילו עושה לכם את כל הדברים האלה בהילוך איתי. מה השטח של כל מרצפת? אפילו אומרים בלטה. מה השטח של כל מרצפת? גם פה זה ריבוע. 20 כפול 20. אז גם פה 2 כפול 2 זה 4. ונוסיף 2 אפסים. יש פה 0, פה 0. אז אם אני רוצה לדעת כמה מרצפות ייכנסו לפה, אני צריך לעשות את השטח הכולל חלקי השטח של מרצפת אחת. השטח הכולל חלקי השטח של מרצפת אחת. אז אני אמור לחלק את זה בזה, ואז אני יודע כמה כאלה נכנסות. הלו כמה אני צריך? 400 ועוד 400 ועוד 400. כל פעם שאני שם בלטה אני מוסיף לשטח 400, נכון? 400 ועוד 400 ועוד 400, עד שזה מתמלא. אז אם אני רוצה לחסוך את ה-400 ועוד 400 ועוד 400, עד שאני אגיע ל... מה זה? 200,000, אני פשוט עושה 200,000 לחלק ל-400. שימו לב אבל לחילוק של מספרים ענקיים, תמיד תעשו ככה. אם נתחיל ככה, עם
מכנה, 200 אלף לחלק ל-400. לכתוב את זה בצורה הזו, כי זה נוח לצמצום, שימו לב, 0, 0 הלך, כל עוד אפשר להיפטר, 0 מול 0, 0, 0 הלך. נשאר לי פה 2 ו-3 אפסים. אני לא מחלק את זה ב-4, גם אני אראה לכם תכף איך מחלקים במהירות. אני אנסה, 2 לחלק ל-4, לא טוב לי, לא טוב לי. 20 לחלק ל-4, אני מכסה את האפסים, 20 לחלק ל-4 זה 5. מוסיף את השני האפסים, זה 500. זו התשובה. בסדר? למה השארתי את זה פתוח? כי תלוי מה התשובות. זה יחסית אפשר לחשב ולהגיע בדיוק לתשובה. בסדר? אבל לפעמים זורקים מבט, תזרקו מבט כבר, כשאתם מתחילים את החישובים, תזרקו מבט לתשובות. כי לפעמים יש תשובה שנראה מראש שהיא רחוקה, אז אפשר לפסול אותה. בסדר? אפשר לפסול אותה, ואז נשאר רק עם תשובה אחת. קוראים זה אלימינציה. משהו שלא נראה לי, לא סביר בשאלה, פה זה לא כל כך. כי החישובים פה הם די בסדר, פחות או יותר. ואז אני פוסל, ולפעמים נשאר עם שתיים, ואז אני מחליט ביניהם. למשל, שאני יודע, אם אני, מה זה היה פה? כמה זה? 200 אלף היה פה, נכון? אתם זוכרים? אז טק, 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 טק. אני יודע שבסוף 20 חלק ל-4, זה משהו עם 5, לא מעניין אותי, משהו עם 5. אם יש לי תשובה אחת רק עם 5, הבנתם מה עשיתי? 20 חלק ל-4, אפילו לא גרעתי את האפסים אחרים. אין לי זמן, אני חוסך כל שנייה. אז אני עושה 20 חלק ל-4, אני יודע שהתוצאה צריכה להיות עם 5. אני זורק מבט, אם זו התשובה היחידה שהיא עם 5, אני אקיף אותה. אם יש לי שתי תשובות עם 5, אז אני צריך להמשיך ולהחליט ביניהם מי זו המתאימה. אוקיי, עכשיו עוד הסתכלות. עוד הסתכלות. בא תלמיד ואומר לי, תשמע, כל אחד בראש שלו מה שיתאים לו, בסדר? אני מחזיר את זה למטרים. זה 4 מטרים. וזה הנתונים שנתנו לנו, נכון? אז יש תלמיד שבא ואומר לי, רגע, כמה בלטות נכנסות במטר אחד? זה 20, ועוד 20 זה 40, ועוד 20 זה 40, זה 60, ועוד 20 זה 80, ועוד 20 זה 5. במטר אחד נכנסות 5 בלטות. כן? במטר אחד 5. אז כמה ייכנסו בחמישה מטרים? 5 מטרים כפול 5 בלטות. אז פה ייכנסו 25 בלטות. בלטות מרצפות. אוקיי? פה ב-4 מטרים, בכל מטר נכנסו, בדקנו 5 מרצפות. 5 מרצפות. כמה ייכנסו ב-4 מטרים? 5 כפול 4, 20. אז פה יש לי 20. ופה 25. מאיך אנחנו מחשבים כשיש לי משהו פה 25 ופה 20, פה 25 בלטות ופה 20 בלטות. איך מחשבים כמה יש בסך הכל במלבן? 25 כפול 20. ושוב, נכסה. 25 כפול 2 זה 50, נוסיף את ה-0, 500. עוד הסתכלות, נחזיר את ה-500 ואת ה-400. זה כבר, אני מעריך פחות, בשטח, תראו, בסוף אני יודע, זה יהיה חלקי זה, אז כאילו מראש, אני מוותר על שני אפסים פה ועל שני אפסים פה. ואז את אותו תהליך אני אמור לעשות כמו שעשיתי קודם. בסדר? השטח הזה זה 50 כפול 40, שזה יצא 20 ועוד שני אפסים. 5 כפול 4 זה 20 ועוד שני אפסים. וזה 2 כפול 2 זה 4, אבל בעצם זה אותו דבר. בסדר? אבל... אז שתי דרכים. אחד שיסתכל כמה כאלה נכנסות פה, אז במקום לעשות על 5 מטר הוא עשה על מטר, וראה שבחמישה מטרים נכנסים 25, ב-4 מטרים ייכנסו פה 20. ולכן הוא חישב, זה כפול זה, אנחנו יכולים לדעת כמה ריבועים יש פה. כמה ריבועים. איך יודעים כמה ריבועים שמלבן, כמה ריבועים ברוחב, כמה ריבועים באורך, כופלים ומקבלים. אז, טוב, נתנו כל מיני טיפים בדרך, אז בואו נמשיך. שני ברזים ממלאים בריכה של 900 מק, מטר קוב. מה זה מטר קוב? מטר קוב זה, תחשבו שיש לכם קובייה שגודלה מטר על מטר על מטר.
אורך, רוחב, גובה, הכל מטר, ותמלו את זה במים, זה מטר קוב. זה קוב, מטר... בשלישית זה נקרא, לא, אבל לא ניכנס לזה, בסדר? קוב, זה נקרא קוב, קובייה, מטר על מטר על מטר, שמלאים אותם מים, זה המשמעות, מטר מעוקב. שני ברזים ממלאים בריכה של 900 מק ב-10 שעות, שני ברזים עובדים יחד 10 שעות, ברז א' ממלא לבד את הבריכה ב-25 שעות. בכמה זמן ימלא אותה ברז ב' לבד? התשובות, למזלנו מישהו זכר את התשובות, וזה כן חשוב לנו התשובות, כן חשובות פה. אז עוד פעם, אני הסתכלתי באינטרנט כי שלחו לי את זה, כמה תלמידים שלחו לי את השאלות האלה, אחד שלח לי עם 900, אחד עם 90. תאמינו או לא, נקבל את אותה תשובה. תכף נבין למה. דבר שני, שראיתי ילדים באמת נחמדים, תלמידים שעוזרים אחד לשני ב-FXP, שאומרים, תעשה זה, כפול זה, כפול זה, שבר עשרונים, מורידים למטה, זוכים למטה וזה, ויצא להם 16 ושני שליש, ואז אמרו שני שליש, זה 40 דקות, אז זה 16 ושני שליש, זו התשובה. מה זה? לא, חברים. כי הם באים, התלמידים האלה הם באים מהסתכלות של מתמטיקה, בסדר? איך פותרים שאלות כזה? נקרא לזה X, לזה נקרא Y, נפתור שתי משוואות, משוואה, נפתור ונקבל וזה. בואו נראה איך פותרים את זה פסיכומטרית. אז... אני מתייחס לשאלה הזו בהנחה שאתם צפיתם בקורסים שעשיתי קודם, כן? הסרטונים הקצנים, איך מטפלים בבעיות הספק. שם הסברנו שאני ניגש להספק, אני רוצה לדעת כמה ברז ממלא בריכה לבד, כלומר את ההספק שלו, בריכה אחת. איך עושים את זה? אומרים, בריכה אחת זה השלם, לחלק לזמן שהוא עובד. ברז א' ממלא את הבריכה לבד ב-25 שעות, אז ההספק שלו 1 חלקי 25. זה ההספק שלו, הוא ממלא בריכה אחת לחלק ל-25. את העבודה אנחנו מחלקים ל-25 שעות כדי לדעת כמה יוצא לו בשעה אחת. אבל כמה זמן הוא עבד? 10 שעות. אז כפול 10, אני מתייחס לפה. מילאו בריכה ב-10 שעות. ועוד גם הברז השני עבד. מה ההספק שלו? אני לא יודע. הוא עושה בריכה אחת, ממלא בריכה שלמה ב-X שעות. זה הספק. כמה אני ממלא ב-X שעות? כמו שפה עשינו, בריכה שלמה ב-25 שעות. כמה שעות הוא עבד? 10, כפול 10. אז כבר אפשר לשום פה את ה-10, נכון? כפול 10 זה 10, גם פה. בסדר, אז מה שעשיתי, כמה זה ממלא בריכה לבד בשעה, כפול הזמן עבודה שהוא עשה. כמה הוא ממלא בריכה אחת לבד, זה 1 חלקי X כפול העבודה שהוא עשה. יחד הם מילאו בריכה שלמה, אחד. בסדר? בריכה שלמה, אחד. טוב, שימו למה אני עושה, קצת שברים, בסדר? קצת שברים עכשיו. אני אעביר את זה לצד השני, זה כמו לפתור משוואה, אבל משהו בפשוט. זה 10 חלקי X נשאר לי פה, אני רוצה להעביר הכל לפה כי יש לי פה מספרים, אז למה לא לחבר או לחסר ביניהם? ואז יוצא לי 1 פחות 10 חלקי 25. דברים כאלה, מה שאני אעשה, את האחד הזה, איך קראנו לו בית ספר יסודי? השלם, זה שלם. שלם, זה 25 חלקי 25, זה 1. נכון? פחות, את זה העברנו לצד שני, זה 10 חלקי 25. בגלל שהם באותו מכנה, אני יכול לחשב מהר. 10 חלקי X שווה, איך מחסרים שברים כאלה? יש להם אותו מכנה, אפשר לחסר את המונה. 25 פחות 10 זה 15. חלקי 25. נכון? 15 חלקי 25. עד לפה. עכשיו טכניקה שלימדתי אתכם. יש לי שבר שווה לשבר ואני רוצה את זה. רוצים משהו? תמיד נעשה כפל באלכסון. זה כפול זה חלקי זה. רוצים את זה? תעשו זה כפול זה חלקי זה. רוצים לבטא את זה? זה כפול זה חלקי זה, תמיד כפל באלכסון. אני רוצה את X, זוכרים מה זה היה ה-X הזה? זה כמה ברז א', ב', ממלא את הבריכה לבדו. בריכה שלמה זה היה 1 חלקי X. אני רוצה את X, זה כפול זה חלקי זה. 25 כפול 10 זה 250. 250 חלקי 15. צמצומים, אפשר לצמצם ב-5, שימו לב, זה מתחלק ב-5, זה 3. 25 לחלק ל-5 זה 5, אבל יש פה 0 ולכן זה 50.
50, 50 לחלק 3, איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו עושים את זה? תסתכלו. 50 לחלק 3, חילוק ארוך, אני מזכיר לכם חילוק ארוך קצר, במרכאות, חילוק ארוך בצורה המקוצרת. 5 לחלק 3, הוא נכנס ב-5 פעם אחת. כמה שרת נשארה? 2. מצמידים את השארית לפה. 20 לחלק ל-3 זה גם אשר לשארית, אבל בואו נראה, 3, 6, 18, 6, הגעתי עד 18, שארית 2. אבל זוכרים שאני כל פעם זורק מבט, פותר, זורק מבט לתשובות? למה אני שאני אמשיך? התשובה היחידה שהייתה בשאלה הזו היא 16 שעות ו... זה בטח לא יהיה 17 ולא 18. אם הגעתי כבר לשלב הזה, ראיתם, עשיתם 20 לחלק 3 זה 6, נכון? ונשארה 2. שארית 2. אני עצרתי פה כי כבר אני יודע את התשובה. מה עשו תלמידים שראיתי, אז אני, הם המשיכו. אז זה 2/3, נכון? זה 16 שעות 2, 2/3. 16 שעות, 2 לחלק ל-3, כפול 60 דקות, זה יוצא 40. בסדר? 40 דקות, אז זו התשובה. לא, אתם צריכים, זה שאלות אמריקאיות, אתם צריכים להסיק מסקנות. האם רציתי לומר פה עוד משהו? כן, בהחלט. גם אם הייתי כותב פה 900, או 90, 900 במקרה שלנו. אז אני אומר, ההספק שלו, של הראשון, מה הוא? 900 מק ב-25. הוא ממלא 900 מק ב-25 שעות, ולכן ההספק שלו זה 900 חלקי 25. השני, וכמה זמן הוא עבד? 10. אז אני כופל כפול 10. כפול 10 זה להוסיף פה 0. ועוד. זה מה ההספק שלו? 900. כאילו כמה זמן הוא מלא, מה הקצב שלו? 900 לחלק לזמן שהוא מלא בריכה לבד, X. כמה זמן הוא עבד? 10. אז כפול 10, נוסיף פה 0. הם עבדו 10 שעות, ביחד הם מילאו בריכה שלמה. כמה הבריכה? 900, סליחה, אולי לא הייתי צריך להשאיר פה את כפול 10, פה בכוונה. כפול 10, כדי שנראה את זה, כפול 10. תסתכלו, בתכלס, לא משנה אם זה היה 900 או 90 או 80. אם אני אחלק את המשוואה הזו ב-900, זה מצטמצם, מצטמצם, ופה נהיה 1. זה יוצא 10 חלקי 25, 10 חלקי X, ופה 900 חלקי 900 זה 1. כלומר, יש פה צמצום. שיש לי משהו עם כפל, גם פה וגם פה וגם פה, בכל המונים, אני יכול לבטל אותו, בתנאי שיש כפל בין האיברים פה. וקיבלנו חזרה, זאת אומרת, המשמעות היא שזה לא משנה כמה. בסדר? אז אם דוגמה עושים מבחנים כאלה, עושים א' וב', טור א' טור ב', מושיבים שני ילדים אחד ליד שני, ההוא מסתכל שלהוא יש 800, אני מדבר איתם על העתקות, כן? ההוא 800 וזה 800, אז הוא אומר, נתנו לו שאלה אחרת, אז אני לא אעתיק ממנו. זה אותו דבר, בסדר? אני יכול לעשות טור א', טור ב', לטור א', לרשום 600 או 800 או 990, כל אחד משהו אחר, אבל בסוף תגיעו לאותה תשובה. בואו נעבור לשאלה הזו. אדם קנה מוצר בשני תשלומים. בתשלום הראשון הוא שילם 140 אלף שח. לא מפחיד אותי 140 אלף. אני לא אתייחס לכל האפסים האלה שיש. בתשלום השני הוא שילם 7/9 ממחיר המוצר. כמה עלה המוצר, המוצר כולו? אז תראו, אם בן אדם קונה מוצר בשני תשלומים, הם לא שווים. תיזהרו לא ליפול פה, זה לא שני תשלומים שווים. כי הנה, זה למשל, אפשר לרשום, להוסיף את התשובה פה, 280 אלף. נבחן, שיראה, הוא מסתבך עם משפרים הזו, שילם שני תשלומים, טוב, הם סתם בלבלו אותי, 140 אלף, שני תשלומים כפול 2, 280, בסדר? אז זה לא, התשובה הזו לא נכונה, כי זה לא תשלומים שווים. שימו לב, בתשלום השני הוא שילם 7/9 ממחיר המוצר, אבל יש רק שני תשלומים, אז איזה חלק זה שאומרים 7/9 ממחיר המוצר? אז איזה חלק הוא שילם בתשלום הראשון? זה צריך להשלים לשלם, 2/9. 7/9 בתשלום השני, 2/9 בתשלום הראשון, וזה מביא אותנו לשלם. 2/9 ועוד 7/9 זה 9/9, שזה שלם. שוב, בתשלום השני הוא שילם 7/9. אז אם ככה, בתשלום הראשון הוא שילם 2/9. כמה זה 2/9 בכסף? 140 אלף.
כמו שאמרתי לכם, אני עוזב רגע, אתה 140, טוב, נרשום 140 אלף. 140 אלף, אני אתייחס לזה 140 או אפילו 4, 140 שקלים, אחר כך אני אוסיף את השלושה אפסים, זה לא יבלבל אותי, לא עושים 140 אלף לחלק וכו'. עוד פעם, 140 אלף זה שתי תשיעיות, איך אנחנו יודעים כמה זה תשיעית אחת? אני רוצה לדעת כמה זה תשיעית אחת, כי אם אני יודע כמה זה תשיעית אחת, אז אני יודע כמה זה 7 תשיעיות, או אני יודע כמה זה 9 תשיעיות, או אני יודע כמה זה 3 תשיעיות. איך אני יכול לדעת כמה זה תשיעית אחת? כשמביאים לי דבר כזה. שאומרים לי מספר, והוא שווה לשבר, לשתי תשיעיות, אם אני רוצה תשיעית, כמה תשיעיות יש לנו פה? תשיעית אחת ועוד תשיעית. נכון? תשיעית אחת ועוד תשיעית. זו תשיעית וזו תשיעית. יש לי שתי תשיעיות. אם אני רוצה לדעת כמה שווה כל תשיעית בכסף, זה בעצם 140 אלף לחלק לשתיים, נכון? לפה ולפה. חצי חצי. אז כמה הולך? 70. 140 לחלק לשתיים. 70, 70 אלף, כן? שוב, אם יש לי דבר כזה, סכום כסף, אומרים לי שהוא שתי תשיעיות, אז אני עושה 140 אלף לחלק לשתיים, אני יודע כמה זה תשיעית אחת. ואם אני יודע כמה זה תשיעית אחת, אז אני יודע כמה זה 9 תשיעיות, 9 תשיעיות זה השלם. איך אני יודע? אני אעשה 70 כפול 9. האפס מכסה אותו כאילו, 7 כפול 9 זה 63, נוסיף 0, התשובה היחידה זה 630 אלף, זה זו. לא לשכח שאנחנו מוסיפים את השלושה אפסים האלה. ככה יודעים כמה חלק אחד שווה, ואז, כן, ואז מגיעים לשלם. בסדר? באותה מידה זה יכלו לומר לי כמה זה, לא יודע, שתי שביעיות. סליחה, אם זה היה באמת נניח שתי שביעיות, אני סתם זורק מספרים, יכול להיות זה לא יסתדר לנו מבחינת עיגול. 140 אלף הם שתי שביעיות מהתשלום. אז איך אני יודע כמה זה שביעית? זה שוב, לא משנה. 140 אלף לחלק לשתיים, זה עדיין 70 אלף, ואם אני רוצה לדעת במקרה הזה כמה שלם, אז כפול 7, כי פה חישבתי כמה זה שביעית אחת. בסדר? זה לא משנה אם אני אשחק. 140 אלף זה שני שליש, 140 לחלק ל-2, אז אני יודע כמה שליש אחד שווה. אם היו אומרים לי שזה 4 תשיעיות, ואני רוצה לדעת כמה תשיעית אחת שווה, 140 אלף לחלק ל-4. 140 לחלק ל-4. בסדר? ואז אפשר לדעת. זה דרך טובה מצוינת לדעת לזהות כמה כל חלק שווה, כמה תשיעית אחת, ואז אפשר לדעת תשלם. באותה מידה יכולו לומר לנו, אז כמה הוא שילם בתשלום השני? כמה תשיעיות הוא שילם בתשלום השני? 7 תשיעיות. כל תשיעית שווה 70, נכון? כל תשיעית שווה 70, 70 אלף, אבל 70. הוא שילם 7 תשיעיות, אז אני עושה 70 כפול 7, זה 490. 490 אלף הוא שילם בתשלום השני. בסדר? הנה, גם את זה אני יכול להוסיף. למה אני מוסיף את הדברים האלה? להטעות את הנבדק. שאם הוא הגיע באיזושהי דרך לתשובה הזו, שהוא עלול ליפול. עוד משהו שאני אפתור את זה בעוד דרך. ככה, אני לימדתי אתכם בקורס ההכנה לצו ראשון, טבלת המרות, אם זה באחוזים או אם זה בשברים. איך זה הולך ככה? באחוזים אני לא אכנס לזה, אולי אני אכנס לזה בשאלה אחרת. יש לי שלם, כמו שבאחוזים יש, 100%, אז יש לי שלם ויש מולו מספר. מי זה השלם? זה כמה עלה כל המוצר. אני לא יודע כמה הוא. נעשה ריבוע, בלי איקסים. יש שלם ומולו, זה מספרים. ופה העניין של השאלה, במקרה שלנו זה כסף, מחיר. שלם, אני לא יודע כמה זה בכסף. אבל מה אמרו לי? 140 אלף, איפה אני אשים את ה-140 אלף? באיזה טור של הכסף? 140 אלף, לא צריך את האלף, 140. מה הוא? אני יודע שהוא, כמה הוא במספרים, בשברים, בחלקים, שתי תשיעיות. ככה עושים לטבלת המרות. באחוזים יהיה פה רשום פה 100. במקרה הזה אני לא יודע מה השלם. אני לא יודע מה השלם. אבל נתנו לי 140 שקלים, ואמרו לי, 140 הם שתי תשיעיות. אני הסתכלתי שהם שתי תשיעיות.
מה אומרת טבלת המראות? תעשו כפל בהצלבה. זה כפול זה חלקי זה, תמיד. זה כפול זה חלקי זה. 140 כפול 1 זה 140, לחלק לשתי תשיעיות. איך מטפלים בדברים האלה? כדאי להכיר את כלל האוזן מי שלא מכיר. כשיש לי שבר חלקי שבר, ראיתם מה עשיתי? לשלם 140, עשיתי חלקי 1. כשיש לי שבר חלקי שבר, זה עולה לפה וזה עולה לפה. בגלל זה קוראים לזה כלל האוזן, אתם רואים? אלה לא חותכים אחד את השני הקשתות. אז מה קיבלתי? 140 כפול 9, 9 עלה למעלה, חלקי 1 כפול 2, שזה 2. תמיד תמיד נעשה צמצומים, לפני שאנחנו כופלים, לא לעשות 140 כפול 9 ואז לחלק ל-2. הולכים, עולים גבוה ואז רוצים לרדת. צמצם, זה יקל עלינו. איך מצמצמים? עדיף לי את זה לצמצם ל-2. 140, לא עושים 140, עושים 14 חלק ל-2. זה 1, זה 7, אז זה 70. מוסיף לו את ה-0. ושוב הגענו, 70 כפול 9 זה 630, ויש את השלושה אפסים ששמנו בצד קודם. אנחנו ממשיכים. ממוצע מחירות של סוחרים הוא 20 מחירות ליום. במהלך 4 שבועות, ובהם 2 ימי עבודה, סוחר מחר 504 מוצרים. כמה מוצרים יותר מהממוצע מחר הסוחר ליום? כשכותבים לי תשובות כאלה, זה קצת להקשות עליי להיכנס לחישוב מדויק יותר, כי הן תשובות צפופות. אז הממוצע של מחירות באופן כללי הוא 20 מחירות ליום. בואו נראה מה הממוצע המחירות של הסוחר הזה. מה הוא עשה במהלך 4 שבועות, שבהם 6 ימי עבודה, הוא מכר 504 מוצרים. אז בואו נראה כמה הוא מכר בממוצע ליום. איך עושים? בודקים כמה ימים יש, את כל המוצרים, מחלקים פר מספר הימים. מספר המוצרים חלק לימים, אני יודע כמה הוא מוכר בממוצע ביום. בואו נחשב מיד כמה ימים הוא עבד. אמרו 4 שבועות ובהם 6 ימי עבודה. זה, תלמידים כתבו, ובהם 6 ימי עבודה. טוב, זה בסדר, ובהם 6 ימי עבודה. 6 ימי עבודה. בשבוע נוסיף. כי אני יכול, מהלך 4 שבועות ובהם 6 ימי עבודה. 4 שבועות הוא עבד 6 ימים, נכון? אז אני מוסיף. 6 ימי עבודה בשבוע. אז כמה ימים הוא עבד? רק שנייה, תסלחו לי, אני אכתוב פה על הדף. 6 ימים בשבוע. שאני לא אשכח ואתקן את זה גם בדף שאני אחר כך אעביר לכם. בסדר? אז זה דקויות, צריך את הדברים האלה. כמה ימים הוא עבד? 4 שבועות, בכל שבוע יש 6 ימים, אז 4 כפול 6 הוא עבד 24 ימים. כמה מוצרים הוא מכר? 504. 504, איך אני יודע כמה הוא מכר בממוצע? עושים מספר המוצרים חלקי הימים. 504 חלקי 24. אמרנו בקורס, תעשו ככה ואז תעשו צמצומים, אבל מה, וואו, 504 לחלק ל-2. כל פעם שאתם מסתבכים, תמיד תלכו לחילוק ארוך. החילוק הארוך המקוצר שלמדנו פה. אתם רוצים לחלק 504 ב-2? בואו נעשה את זה ככה. אתם רוצים את 504 לחלק ל-24? שימו לב. 5 לחלק ל-24 אי אפשר. 50 לחלק ל-24 נכנס פעמיים. 24 ועוד 24 זה 48, פעמיים. רושמים 2, הגענו ל-48, כמה שארית? 2. את השארית מצמידים למספר הבא, 24 חלק ל-24? 1. 21 מוצרים הוא מכר בממוצע ביום, ושאלו אותי כמה מוצרים יותר מהממוצע מכר הסוחר ביום? 1. אם הממוצע 20, הוא מכר 21, הוא מכר 1 יותר מהממוצע. אנחנו נמשיך בשאלות הבאות. פועל מנוסה עובד פי 8 מהר יותר מפועל חדש. כאשר שניהם עובדים ביחד, הם קוטפים 135 תפוזים ליום. כמה יקטוף הפועל המנוסה לבד ביום אחד? זו שאלה שמזכירה יחס, יותר יחס מאשר הספק. בסדר? אז זהו, אז שוב, אותם אלה שממליצים, ראיתי שבאמת בנו שתי משוואות בשני נעלמים. זה לא המטרה פה, חברים. או משהו כזה. טוב. יחס.
זה כאילו, בוא נניח, אתם יודעים מה, בוא נסתכל על זה הפוך. לי, אתם יודעים מה זה מניות, שותפים, אנחנו שותפים. לי יש 8 מניות, ולכם יש מניה אחת. לכם מניה אחת ולי 8. החברה שלנו הרוויחה 900 ש"ח. איך נחלק את הכסף בינינו? אז כולכם צועקים 800 ו-100, נכון? אבל אם אני אתחיל להתעסק מספרים מספרונים, אז יהיה לנו בעיה. העיקרון הוא לוקחים 900, זה השלם, זה כל הרווח של החברה. מחלקים את זה לכמה חלקים, יש לנו 9 מניות, 9 חלקים. 900 לחלק ל-9 זה 100. אז מההבנה הזו, כל חלק שווה 100 שקלים. אז אני לוקח 8, סלחו שאני לוקח יותר, בסדר? אני לוקח 8 חלקים, זה 800, ואתם לוקחים חלק אחד שזה 100. זה המשמעות. דרך נוספת נסתכל על זה. היחס בינינו 8-1, אני לוקח 8 חלקים ואתם לוקחים 1. אז יש תלמיד שאומר, טוב, אז נקרא לזה 8X וזה X, ביחד זה 900. הוא פותר, זה 9X שווה 900, נחלק ל-9, X שווה 100. אז אומר, ה-X שווה 100, אתה כמה היה לך 8X ואנחנו 1X. 8X כפול 100, 8 כפול 100 זה 800, 1 כפול 100 זה 100. בסדר? אז זו הסתכלות על שאלות כאלה. אז אותו דבר נסתכל ככה, בואו נסתכל על הפועלים. הפועל הזה כותב פי 8 מהר יותר מהחדש. אז אם החדש כותב X תפוזים, גם כשאני אומר משוואות, זה לא שלגמרי לא, בקטנה, לא כל השאלה המהות שלה לבנות משוואה ולפתור. בקטנה, ראיתם שאפשר לפתור גם בלי. סליחה, אני רוצה קודם אני אפתור בלי. סליחה, אני אפתור בלי. 135. אני רוצה לחלק את זה ביניכם. כן? אני רוצה לחלק את זה ביניכם. אתה כותף. היחס ביניכם 1 ל-8. ביחד, 135. אז אם אני רוצה לדעת כמה זה כותף, כמה זה כותף, שימו לב מה אני עושה. 135, שוב, מהניסיון הקודם, שמים את זה בצד. 135 לחלק לכמה? ל-9 חלקים. אחר כך ניתן לזה 8 חלקים וזה חלק אחד. נחלק 135, לא ל-8, ל-9, יש לנו 9 חלקים, נחלק ל-9. איך מחלקים את זה? עוד טיפ, כל פעם נעצור, עוצרים טיפ. איך יודעים אם מספר מתחלק ב-9? לפני שאני יוצא להרפתקה, איך אני יודע שהוא מתחלק ב-9? זאת אומרת, בלי שארית. מחברים את הספרות, 5 ועוד 3, 8. 8 ועוד 1, 9. יצא לי 9. 9 מתחלק ב-9, ולכן כל המספר מתחלק ב-9. אתם יכולים לעשות את זה עם מספר עם 20 ספרות. חברו את הספרות. 371 ועוד 2, הנה נראה. 3 ועוד 7, 10. 10 ועוד 1, 11. 11 ועוד 2, 13. ממשיכים. 3 ועוד 1, 4. 4 מתחלק ב-9? לא. אז זה לא מתחלק ב-9. הפטנט הזה עובד רק ב-3, חלוקה ב-3 או חלוקה ב-9. לא עובד עם שאר המספרים. שלא תתחילו לחבר כל מספר, דוגמה אם אתם רוצים לדעת אם הוא מתחלק ב-7, לא לסוף, לחבר את הספרות ולבדוק אם מתחלקים ב-7. זה עובד רק ב-9 וב-3. אני אבדוק אם המספר הזה מתחלק ב-3, 1 ועוד 3 זה 4, 4 ועוד 5 זה 9, 9 מתחלק ב-3, אז גם המספר הזה מתחלק ב-3. אוקיי, הבנו, נעשה חילוק מהיר. 13 חלק ל-9 זה 1, נשאר כמה שארית? 4. 4 מצמידים, את השארית מצמידים לפה. 45, 45 לחלק ל-9? 45 לחלק ל-9, 5. 15, זה 15,000. כל חלק זה 15. אז זה 15, וזה 15 כפול 8. 15 כפול 8, שוב. איך עושים 15 כפול 8 במהירות? אל תשכחו שמחכים לנו תמיד 3 אפסים בצד. מפלגים, כפל מהיר מפלגים, 10 ו-5, 8. 10 כפול 8 זה 80, 8 כפול 5, 8 כפול 5 זה 40. נחבר זה 120. בסדר? תחפשו לכם כל מיני טכניקות לעשות כפל מהיר כזה. אז זה היה 120, אז מה שאלו אותנו? כמה יקטוף הפועל המנוסה לבד ביום אחד? הוא יקטוף 120. בואו נסתכל
כן, כי הם כתבו ביחד 135, הוא כתב 8 חלקים וזה כתב חלק אחד, אז אנחנו בודקים כמה 8 חלקים שלו שווים. אותו ילד השני, מה הוא סימן? הוא סימן את החדש ב-X, המנוסה כותב 8X תפוזים. אם נחבר ביחד זה יוצא לנו 135,000. אבל כדי שלא נפחד, נשאיר את האפסים בצד. וזה אותו סיפור, זה 9X שווה 135. נחלק ב-9, פה אנחנו צריכים להבין שנעשה מהר חלוקה ב-9, כמו שעשינו קודם, ונקבל 120. בסדר? לא 120. נקבל מה שקיבלנו קודם, אני לא זוכר כבר. ואז תזכרו, זה X1 שווה, והמנוסה 8X. כן? 8X מקבל, אז 8 כפול מה שיצא פה. בואו נעבור לשאלה הבאה. אורך מגרש מלבני הוא 120 מטר. שטחו הוא 600 מטר. רק לצורך הבהרה נסרטט, אז שטח הוא 6,000, והאורך נניח 120, אז איך מחשבים שטח של מגרש ריבועי, מלבני? אורך כפול רוחב, זה כפול זה. 120 כפול משהו, נניח כפול X, זה אמור לתת לי 6,000. נכון? 120 כפול X, 6,000. אז כמה X שווה? X שווה 6,000 חלקי 120. בואו נעשה צמצום מהיר ונראה מסתדר לנו. אם זה לא מסתדר לנו, הצמצום עוברים לחילוק ארוך, סוגריים, קצר. 0, 0, מצטמצם לנו, נכון? יופי. בואו נראה. אני מחסה את האפסים האלה. 6 ו-12 מתחלקים ב-2, אבל רגע, הם גם מתחלקים ב-6. זה מתחלק ב-6, זה 2. זה מתחלק ב-6, זה 1. אז יש פה 100. 100 לחלק ל-2. 100 לחלק ל-2 זה 50. מצאתי את הרוחב. מה שאלתם? מה ההיקף? מה ההיקף? היקף זה לחבר את כל הצלעות, והיות וזה מלבן, זה גם 50 וגם 120. 120, 120, 240 במהירות. גם פה, תסתכלו, לפעמים, אתם לא יודעים כמה, לפעמים אני חוסך המון המון שניות מהניסיון שלי. אני לא יודע, נניח שיש פה 560, 370, 480. אני רואה, אני כבר זורק מבט שזה 50, זה 100, והוא מתחבר אפילו לא תורך, אני יודע שזה מסתכם ב-40 בסוף. כל מיני מסקנות כאלה, בשביל זה השארתי את השורות האלה ריקות. שתמיד תזרקו תשובות, תזרקו מבט, ותראו, יש משהו שאולי אפשר לפסול כבר מההתחלה, או לדעת בדיוק מה התשובה לפני שמגיעים לפתרון הסופי. לתשובה הסופית. 50 ועוד 50, 100, וזה היה 240, אז זה 340 כמובן. אנחנו בשאלה הבאה והאחרונה למבחן הזה. אנחנו נריץ ככה כל הזמן מבחנים. המבחן 1, 2, 3, 4, 20. אתם תשלחו לי שאלות, ואנחנו נעלה פה כל פעם מקבצים כאלה של 7 שאלות כל שיעור, 6 שאלות, כל מבחן כזה. סוחר קנה מוצר ב-500 ש"ח, ולאחר מכן הוציא עוד 100 ש"ח לתחזוקה שלו. לבסוף הוא מכר את המוצר ב-750 ש"ח. מה היה אחוז הרווח שלו? לפני שניגש לשאלה, האם אתם יודעים כמה הוא רוויח? אז הוא קנה ב-500 לתחזוקה. כלומר, זו הוצאה שהיא חלק מהמוצר, הוא הוציא 100 שקלים, אז מבחינתו הוא הוציא 600 שקלים. הוא מכר ב-750, זאת אומרת שהוא הרוויח 150 שקלים. בסדר? להוסיף את 100 שקלים להוצאות. כי אני רוצה לחשב כמה אני הרווחתי, אז כמה הוצאתי, כמה הכנסתי, עושה כמה הכנסתי, פחות מה שהוצאתי. זה קודם כל להבין מה הרווח, לא להיבהל מהמילה, לתחזוקתו. זה חלק מההוצאה, זאת אומרת, אני גולם את זה על המחיר של המוצר שאני שילמתי. לבסוף, הוא מכר את המוצר 750. אנחנו נפתור את זה, גם את זה, בשתי דרכים. אז אנחנו בשאלה הזו נשתמש במה שלמדנו בקורס, שלמדנו על אחוזים בקורס הזה, של ההכנה לצו ראשון, טבלת המרות של אחוזים, באחוזים. איך הולכת לטבלה? תמיד יהיה ככה. פה אחוזים, ופה כל דבר אחר. זה, במקרה הזה זה כסף, במקרים אחרים זה יכול להיות מספר התלמידים בכיתה, כל מיני כאלה. באחוזים תמיד יהיה 100%, זה השלם. אלא מה, בשאלה הזו, מה אנחנו הולכים לשים מול השלם? מה אנחנו הולכים לשים מול השלם? שימו לב שאנחנו בודקים
בכמה אחוזים מוצר עלה, או בכמה הסוחר יקר אותו, העלה אותו, תמיד זה ביחס למה שהוא היה, ולא ביחס למה שהוא עכשיו. מול השלם, אני ארשום, כמה המוצר עלה לנו? מה זה? שמעתי 500? 600 שקלים, תזכרו. המוצר עלה לנו 600. הוא מכר ב-750. איפה אני אשים את ה-750? זה לא המאה. זה המאה, זה מה היה. תחשבו, זה כמו כאילו מוצר היה 600 שקלים, והוא עלה ל-750, מתייקר. בכמה אחוזים מתייקר המוצר? זה בעצם שואלים אותנו. את זה התלמיד רשם פה בכסף, זה בסדר, בטור של הכסף. ומה אומרת הטבלה? אנחנו צריכים את זה. תמיד כפל בהצלבה. באלכסון, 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 באלכסון. זה כפול זה חלקי זה. זה כפול זה חלקי זה. תמיד כפל באלכסון, 750 כפול 100. נחלק ל-600. צמצומים. נשאר 750 לחלק ל-6. שימו לב. שימו לב כמה החילוק הארוך הזה עוזר לנו ברמה חבל על הזמן. הטראומה של החילוק נפטרה. 7 לחלק ל-6, 1. כמה שארית? 1. מצמידים את ה-1 לפה, למספר הבא, 15. 15 לחלק ל-6 זה פעמיים, מגיעים ל-12. פעמיים. מה נשאר לנו? 3 שארית, כן? כי הגענו ל-12. 30 לחלק ל-6 זה 5. 125. לא לקפוץ, תכף תראו. כי אני בודק את התלמיד השני. תלמיד השני גם עשה טבלה. הוא אמר, זה 100% מול ה-100, אני אשים את ה-600. הוא אמר, כמה סוחר הרוויח? 150 שקלים, ציינו את זה. איפה נרשום את השקלים? פה, נכון? וגם הוא כפל באלכסון. זה כפול זה חלקי זה, ייתן לנו את זה. 150 כפול 100 חלקי 600. 0 ו-0, 0 ו-0, נשאר 150 לחלק ל-6. גם הוא עושה, 15 חלק ל-6 זה 2. נשאר שארית, 3, 30 חלק ל-6, 5. 25. והוא רץ. חבל. שניהם פתרו טוב, שניהם הבינו את השאלה. מישהו מהם פספס. מי זה פספס? זה או זה? רק נרשום פה. עכשיו בואו נראה מה קרה פה. שמנו 600 פה והצבנו 750. מה הטבלה ענתה לנו? היא אומרת, המוצר היה 100 ועכשיו הוא כבר 125% ממה שהוא היה. 125% ממה שהוא היה. הוא התייקר ב-150 בכסף. בכמה אחוזים הוא התייקר? ב-25%. הוא היה 100 ועכשיו הוא 125. כמו שהוא פה היה 600 ועכשיו הוא 750. הוא לא התייקר ב-750, הוא לא התייקר ב-125, הוא התייקר ב-150. אז פה הוא התייקר ב-25%, גדילה מ-100% ל-125%. התלמיד הזה שהציב ככה היה צריך להבין מה זה ה-125% שהוא קיבל, מה המשמעות שלו. זה הלך לטבלה, אמר לה, תשמעי, אני יודע שהוא הרוויח 150 שקלים, בשקלים, 150. תרגמי לי כמה זה באחוזים. תרגמי לי כמה הרווח באחוזים. אז היא נתנה לו ישר 25. ראיתם? שני תלמידים צודקים יכולים ליפול. זהו חברים, זה המבחן הזה. אני אתחיל לעשות לכם סדרה של מבחנים. עוד מבחן ועוד מבחן. אני יודע, נגיע ל-20 מבחנים, זה ממצא. כל מבחן יהיה בה 6, 5, 6, 7 שאלות. תעברו על הכל, תהיו מוכנים. זה הכל, אני נותן לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בשאר הסרטונים. ביי ולהתראות.